כן, בבקשה, אנחנו יכולים להתחיל. רציתי רק להגיד שאנחנו סיימתי הלכות משנה ברורה חלק ב', פחות או יותר, הלכות ברכות, הלכות תפילת מנחה וערבית. אנחנו לא החלטנו מה ללמוד, אבל אחרי החגים אנחנו נתחיל איזה לימוד קבוע, בלי נדר. בשיעורים האלה אני אתפוס נושאים, כל שיעור נושא. היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא של ריבית. מהי ריבית שאסורה, מהי ריבית מותרת וכל מיני דברים. אבל לפני שנתחיל בשיעור כדרכנו בקודש, שאלת השיעור, בבקשה, הרב יוסף רומן, בבקשה. האם אפשר לקבל שעון בשבת, שעון יד, מכני או בטרי, אפשר לקבל אותו? אבל אין היום שעון יד עם מכני, יש, איפה יש היום שעונים כאלה? הרב הנה. שעון? כן. זה יפה, בטח יש איזה ערך... ערך סנטימנטלי מאוד יקר, שעון כזה שמכוננים אותו עם קפיץ. תשמע, יפה. לא יאומן. יפה. עדיין יש שעונים כאלה, לי יש בבית שעון כזה שמכוננים אותו, שעון קיר, שקיבלתי בחתונה, שעון גרמני, מאוד יקר, שעון מאוד מאוד יקר. יש לו, היום אני אמכור אותו, ימכר באלפי דולרים. אז קנו אותו מאות, היום יעלה, כי טוב. אני הבאתי אותו פעם לשען לתקן, אז הוא אמר לי, אבל ככה, שעון יד, אבל טוב, בכל זאת, שאלה היא וללמוד אנחנו צריכים. הוא שואל שאלה, בגמרא כתוב, בן סורר ומורה לא היה ולא נברא. למה נכתב? כדי לדרוש וליתן שכר. אז הנה גם הוא שואל שאלה, לדרוש וליתן שכר. האם מותר לדרוך קפיץ של שעון בשבת? זו השאלה שהוא שואל. אז התשובה היא, הכל תלוי אם השעון יפסיק לעבוד, או שהוא עובד עדיין. אם הוא עובד, אפילו שאני יודע שעוד מעט הוא יפסיק, מותר לי לדרוך את הקפיץ. אבל אם הוא יפסיק לעבוד, ברגע שאני דורך אותו, אני מתקן כלי. למה? כי שעון, אם הוא לא עובד, הוא לא שווה כלום. שעון, כל הטעם שיש בו, כל הכלי שבו זה כשהוא עובד, ומראה לך את השעה. אם הוא לא עובד, הוא לא מראה כלום. אז ברגע שאתה מפעיל אותו, אתה יצרת כלי, יש מאין. אז זה מתקן מנה. לא מתקן מנה מהתורה, מתקן מנה מדרבנן, על כן הדבר אסור. כל הפוסקים אסרו לכונן ולדרוך קפיץ של שעון, שעון של שעון מכני. שואלים, מה קורה לגבי מכונית עם קפיץ? יש לי ילדים, גם זה כבר הפסיקו לעשות, היום כל דבר בטריות, בטריות. אז זה ודאי אסור להפעיל בשבת. אבל פעם היה דבר כזה שנקרא... מכונית עם קפיץ, אתה דורך את הקפיץ, המכונית נוסעת. והילד שואל, האם מותר לדרוך את הקפיץ בשבת? זו השאלה שהוא שואל. ולכאורה, מה ההבדל בין המכונית הזו לבין השעון? כמו שאת השעון אסור להפעיל, בגלל שאתה עושה מתקן מנה, אז גם המכונית, שאתה דורך את הקפיץ, אתה עושה מתקן מנה. על זה עונה השמירת שבת כהלכתה, שזה מותר. מותר להפעיל... שעון מכונית עם קפיץ. והוא מסביר שההבדל בין זה לבין שעון הוא כזה, שחלק מהמשחק במכונית זה שהילד מותח את הקפיץ ונוסע, ועוד הפעם חוזר ומותח את הקפיץ וחוזר. זה חלק מהמשחק, זה חלק מהכלי שבו. כלומר, אני לא עושה כלי בזה שאני דורך. הפוך, הדריכה זה השימוש. לעומת זאת שעון, אי אפשר לומר שהשעון הזה בא לעולם בשביל שתדרוך אותו. ודאי שלא, הדריכה זה כורח המציאות, אין ברירה. מה אתה רוצה שיעשו? בלי דריכה? היום הצליחו לעשות בלי דריכה. עשו בטריות, עשו כל מיני מנגנונים, יש שעון קינטי, יש שעון אטומים, גרעין, מה אין היום? בקיצור, אבל בעיקרון, הדריכה של הקפיץ היא לא חלק מהשימוש, לכן עשו. חילוק הדברים הם ככה פשוט. לשחק במכונית שדורכים בה את הקפיץ, מותר. משעון, הדבר אסור. ומזה למדנו שמותר ביום טוב להשתמש בחגז. אף על פי שהחגז גם עובד בשיטה הזו של הדריכה של השעון. אתה הרי מסובב את השעון ודורך את הקפיץ. התשובה היא, זה השימוש. לדרוך ומפסיק. לדרוך ומפסיק. זה חלק מהשימוש. זה לא דריכה חד פעמית ואתה עובד. השימוש הוא על ידי זה שאתה דורך וזה מגיע לסוף וזה מחבא. ושוב דורך וזה מחבא. לכן, לדרוך קפיץ של חגז מותר ביום טוב.
ולדרוך קפיץ של מכונית, מותר בשבת. לדרוך קפיץ של שעון, אנטיקה, שלא קיים היום כמעט, עדיין אסור. ולמה? כי זה נקרא מתקן מנה. יפה מאוד. אמרת דברים של טעם. להתעורר, כן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בפסוק כתוב, את כספך לא תיתן לו בנשך, וחי אחיך עמך. צריך לדעת שאיסור ריבית הוא על המלווה ולא על הלווה. דהיינו, אם אדם מלווה לחברו ריבית, הלוואה, ומקבל כסף על ההלוואה הזו, זו ריבית, הלווה, המלווה עובר בלאו מן התורה. בסדר? הלווה לא עובר בלאו מן התורה. בפסוק כתוב, את כספך לא תיתן לו בנשך. מה זה כספך? מי זה כספך? המלווה. אבל, גם הלווה עובר על איסור. איזה איסור? שהוא מסייע ביד דברי עבירה. כי בלי הלווה לא היה המלווה עובר. אז במציאות, הלווה גרם לי, למלווה, לעבור. אז לכן גם הלווה אסור. אני לא סתם אמרתי לפני עיוור, כי לפני עיוור צריך דווקא שלא יכול לקבל הלוואה ממישהו אחר. אבל אם יכול לקבל הלוואה ממישהו אחר, זה לא נקרא לפני עיוור, זה נקרא מסייע ביד עברי עבירה. בסדר, הרעיון הוא אותו רעיון. בפסוק כתוב, וחי אחיך עמך. מה זה קשור, וחי אחיך עמך? פה התורה מלמדת אותנו, שכל האיסור להלוות בריבית, הוא רק לישראל ולא לגוי. אחיך יצא גוי שהוא לא אחיך. ולכן מותר להלוות לגוי. מותר גם ללוות מגוי. למה מותר ללוות מגוי? כי כל מה שאמרנו קודם, אסור לי ללוות, כי אני מסייע ביד עוברי עבירה. אבל מה, גוי, איזה עבירה יש לו? אז מותר גם ללוות מגוי, וגם מותר להלוות לגוי. לישראל אסור להלוות, כי אתה עובר על ריבית. וישראל שלווה עובר על מסייע. גמרא אומרת שישראל מומר מוגדר כגוי. מה זה מומר? מומר להכעיס, לא מומר לתיאבון. מומר לתיאבון, זה קצרנו, כל החילונים עוברים עבירות לתיאבון. להכעיס זה פיקורוס, או מי שכופר בתורה, לא מאמין בתורה, תורה שבעל פה, משה רבנו, הנביאים, כל 13 עיקרים שבתורה, תחיית המתים, השארת הנפש, כל הדברים האלה שזה כפירה, שזה אפיקורוס, הוא לא נקרא אחיך. או לצערנו הרב, מי שמחלל שבת בפרסיה, הוא לא מוגדר כאחיך. כך כתב מרן השולחן ערוך בהלכות שחיטה, סימן א', כך כתב הרמב״ם, עקום שמחלל שבת בפרסיה, דין עקום לכל ישראל, יש לו דין עקום לכל דבריו. ולכן, גם לעניין להלוות בריבית, מותר להלוות לו בריבית. אם זה ישראל מומר, מותר, אבל אם זה ישראל לא מומר, אוכל נבלות לתיאבון, הוא לא נקרא מומר, אסור להלוות לו. אבל יש הבדל נוסף בין מומר לבין גוי. מה ההבדל? לגבי ללוות ממנו. להלוות למומר מותר. להלוות לגוי מותר. אבל ללוות ממומר אסור. למה? כי אתה מסייע ביד עוברי עבירה. כשאתה לוקח הלוואה ממומר, אתה משלם לו ריבית, אתה גורם לו שהוא יעבור עבירה על ריבית. נכון? אתה גורם לו, אז אתה מסייע ביד עוברי עבירה. אז מה תגידו הוא מומר? מה, מומר? אין לו עבירות. נכון שהוא מומר. אתה לא חייב על מסייע ביד עוברי עבירה למומר. מומר לא מצטרף למניין, בסדר. אבל בוודאי שאם גרמת לו עבירה, אתה נהנש על זה. לכן אסור לי לגרום שמומר יעשה עבירה. לכן אסור לי ללוות מיהודי מומר. אבל מותר לי להלוות ליהודי מומר. אבל לגוי מותר גם בין ללוות, בין להלוות. מאוד פשוט, הסבר פשוט מאוד. זה מובן. ולמה? כי אצל גוי אין מסייע. אבל אצל יהודי יש מסייע. בשום פנים ואופן אין להתיר היום להלוות לישראל מומר, מחלל שבת בפרסיה, בטענה שהוא נקרא מומר. למה? כי מחלל שבת בפרסיה, אנחנו מחמירים עליו שהוא נקרא מומר, ולא מקלים עליו גם כדי לתת לו ריבית. כי הרי יש פוסקים שאומרים שמחלל שבת בפרסיה היום לא נדור כמומר.
יש לנו את השיטה שמובאת באור זרוע ובראשונים, שאם הוא עושה קידוש, אפילו שהוא נוסע ברכב בשבת, אין לו דין מומה. יש לנו את השיטה של החזון איש ואדמו"ר מסאטמר, שהיום זה נקרא תינוקות שנשבו. ויש לנו הרבה הרבה שיטות, ויש לנו את השיטה של רבי עקיבא איגר, בהלכות יין נסך, שכותב שבשביל להיות יהודי מומר, צריך לקבל עליו עדות בבית דין. לא מספיק שאתה רואה אותו שהוא נוסע בשבת ברכב. כדי להגדיר אותו כיהודי מומר, אתה צריך שיבואו שני עדים ויעידו בבית דין, פלוני נוסע ברכב בשבת, ויעשו להם דרישה וחקירה, עד שבית הדין יכריז עליו שהוא מומר. נו, מי עושה דבר כזה היום? זה לא מעשי, לא מעשי היום. בית דין ועדים שיעידו וכו', ועדים כשרים. שוב, אנחנו מחמירים לשני הצדדים. לעניין לצרף אותו למניין, פוחדים. לעניין יין נסך, פוחדים. אם הוא נגע ביין נסך או שפך לתוך כוס, אני לא שותה מהכוס הזו. אבל לעניין להלוות לו בריבית, שיהיה לי מותר לי להלוות לו בריבית ולקחת ממנו ריבית, ולטעון שבפסוק כתוב וחי אחיך עמך, שהוא לא נקרא אחיך? לא, חס וחלילה. זה, מי אמר לך שהוא לא אחיך? אולי הוא עושה קידוש, אולי הוא לא יודע מה זה שבת. עובדה שהוא מגיע בשבת לבית כנסת וכולי, אבל הוא לא יודע מספיק את העניין הזה של חומרה של נסיעה בשבת. תמיד יש צדדים ללמד עליו זכות. ולכן כדי לפסוק באופן מוצהר שהוא מומר, צריך דווקא אחד כזה, שהוא אפיקורוס כזה, ששומעים אותו בתקשורת, שהוא מטריס נגד התורה, נגד, למשל, רבנים רפורמים. כמה שיש לו כיפה על הראש, הוא מוגדר כמומר לכל דבר. למה? מה הוא אומר? הוא אומר, לא רוצה לחזור על הדברים שלו אפילו, אסור לחזור. אבל הם מוקרים את דברי חכמים מהתורה. לא רוצה לחזור, אסור לחזור על זה אפילו. כתוב, אל תפנו אל האלילים. אל תפנו אל האלילים. אסור לחזור על דברי עבודה זרה. וזה הרבה הרבה יותר חמור, מי שעוקר דבר מן התורה, אפילו דברי חכמים. אפילו מוקצה אחד. אחד יגיד, מוקצה, בקרוס, מה זה? אתה יוצא נגד חכמים? מי שיוצא נגד חכמים, עוקר דבר מן התורה. אפילו דבר שהוא קל ביותר, כאילו קל. חכמים החמירו הרבה במוקצה. כל זה ללמד אותנו חומרה של עניין של אפיקורוס. י"ג עיקרים שבתורה הם יסודות האמונה, ומי שמבטל אותם או יוצא נגדם נגד אחד מהם, מוגדר כמומר, ובוודאי שבכזה מקרה, אם אתה שומע אותו, אומר דברים מפורשים, ואתה מטרה בו, ואתה מנסה להטרות בו, ואתה אומר לו ככה וככה וככה, והוא לא מקבל. אחד כזה, מותר להלוות אותו בריבית. אבל אם יש יהודי, כן, מאחינו, אנחנו מכירים כאלה, בתוך עמי אנוכי יושבת, אנחנו כמונו, שמגיעים לבית הכנסת, כשיש אזכרות, כשיש בר מצוות, כשיש חתונות, אבל אחרי הצהריים הוא לוקח את הרכב, הולך לכדורגל, לוקח את הרכב, הולך לים, צערנו הרב. אחד כזה, לבוא ולהגיד שמותר ללוות אותו בריבית, זה לא נכון. אני אומר את זה בכוונה, כי יש רבנים שאמרו אחרת. לקחו את הפסק הזה של הרב, והעמידו אותו לעניין ריבית. זה לא נכון. חד וחלק, זה לא נכון. אני אומר שוב, חומרה לשני הצדדים. מצד אחד מחמירים לעניין צירוף למניין, שיהיה אנשים שומרי שבת. לעניין יין נסך, גם עוד דבר, גם שומר שבת, צריך דווקא מחלל שבת בפרסיה. למשל, אם יש אדם שלא מעשן ואין לו רישיון נהיגה, הוא נוסע במוניות, נוסע באוטובוס, אין לו דין מחלל שבת בפרסיה. למה? כי הוא לא נוסע בעצמו, הוא לא עושה את העבירה. הוא נוסע ברכב שנוסע בשבת. לא אומר שזה מותר, זה לא מותר. אבל זה לא גדר של איסור דאורייתא שהוא עושה בידיים בשבת במזיד. כי הוא לא עושה את זה. אז לכן, אם אין לנו מי שנוסע ברכב בשבת, בעצמו, או מדליק סיגריה בשבת. למה אני לוקח את שני הדברים האלה? כי שני הדברים האלה נעשים ברחוב העיר, קבל עם ועדה. אבל אם אדם מבשל בביתו בשבת, זה עדיין לא נקרא בפרסיה. הוא בתוך הבית, בתוך הבית. הציבור לא יודע. לכן, בשביל להגדיר פרסיה צריך דווקא, כמו שאמרנו, את הנתונים האלה, וגם זה לא מספיק בשביל ריבית. זה מספיק בשביל יין נסך וצירוף למניין. שיהיה ריבית, צריך שיהיה
כמו שאמרנו קודם, מומר להכעיס. מה זה מומר להכעיס? מביאים לו בשר כשר מלא, אני רוצה רק חזיר. לא, דווקא אני רוצה חזיר. אומרים לו, זה טעים. לא, זה של הדתיים, אני לא רוצה. אחד כזה, זה להכעיס. זה מומר. טוב, עכשיו נדבר על עניין ריבית דברים. מרן בשולחן ערוך, סימן קוף סמך, כותב, צריך המלווה להיזהר מלהנות מן הלווה שלא מדעתו כל זמן שמעותיו בידו. צריך המלווה להיזהר מלהנות מן הלווה. כשכתוב מלהנות, לא כתוב דווקא כסף. הנאה? הנאה של קורת רוח. מבינים? למשל, נתתי הלוואה למישהו, והוא מתחיל לשבח אותי. וואי, איזה בן אדם טוב, איזה נחמד, מדבר. דברים כאלה. ואני נהנה ממנו. וזה ניכר שהוא עושה את זה בגלל ההלוואה. זה ריבית דברים. גם ריבית דברים אסור מדרבנן. לא מהתורה, מדרבנן. יש ראשונים שאומרים שריבית דברים אסורה מהתורה. אבל אנחנו פוסקים שזה אסור מדרבנן. מה? הוא אומר את זה לבד, הוא לא אומר, הוא מספר, אני אדבר על הכרת הטוב. בסדר, הוא אמר. אז אמר, אתה לא צריך להגיד. עכשיו אני שואל הלווה. גם הלווה צריך להיזהר לא להגיד. צריך המלווה להיזהר שלא ליהנות, וצריך הלווה להיזהר שלא להפריז. יש שאלה בפוסקים, אם מותר להגיד לו תודה רבה. אלא אם כן רגיל. מה רגיל? הוא רגיל להגיד לו תודה ולשבח אותו. בסדר, אם רגיל, רגיל. אבל למשל, כתוב בהלכה בפורש, שאסור להקדים לו שלום, אם הוא לא היה נוהג להגיד לו שלום קודם. כן. כן, שנייה אחת. כך כתב מרן בשולחן ערוך. מרן בשולחן ערוך כתב, שאסור להקדים לו שלום אם הוא לא היה נוהג להגיד קודם. אז עכשיו אני אסביר, במה הדברים אמורים. זה כתוב בשולחן ערוך. עכשיו אני אסביר. הכוונה של דברי מרן היא כזאת, שקודם הוא גם הכיר אותו, אבל לא היה אומר לו שלום. לא שהוא לא הכיר אותו, הכיר אותו, זה מוזר. איך זה בן אדם שמכיר אותו לא אומר לו שלום? אבל זה ככה הדברים אמורים. ועכשיו, מנטליות של אנשים, בדיוק. זאת אומרת, הוא מכיר אותו ולא אומר שלום. עכשיו, בדרך כלל סנוב גם לא אומר שלום אחרי שהוא מקבל הלוואה, זה הכי גרוע, אחד כזה שלא אומר, אבל נעזור. אז אחר כך, הוא נתן לו הלוואה, ואז הוא אמר, עכשיו אני אגיד לו שלום. זו בעיה. השלום זה בכל הכרת הטוב. שנייה אחת. אני שמעתי הכרת הטוב. שנייה. אני שמעתי הכרת הטוב, אני אענה על הכרת הטוב. עוד מעט אני אענה. אבל אתה חוזר על זה, אבל אני קודם כל רוצה להסביר דברי מרן. קודם כל, זה כתוב בשולחן ערוך. מה שאני אומר כתוב בשולחן ערוך, אבל אני מסביר. כדי שלא יהיה קשה, הרי בוא ונשאל שאלה כזו. אם למשל, אם אני עכשיו לוקח הלוואה ממישהו, שלא הכרתי אותו, שלחו אותי לגמ"ח, הגעתי לגמ"ח, ראיתי אדם נחמד, פעם ראשונה שאני מכיר אותו. אדון ראובן, הוא בא לגמ"ח. שלום, נעים להכיר, נותן לי הלוואה, מביא לו ערבים ואני הולך הביתה. עכשיו למחרת, אני רואה אותו, אני אגיד לו שלום. למה אני אגיד לו שלום? לא בגלל ההלוואה. בגלל שעכשיו אני הכרתי אותו פעם ראשונה, ואני אומר לו שלום, כי זה דרכי, להגיד שלום לאדם שאני מכיר. אני לא אומר שלום לאדם שאני לא מכיר. אז זה ודאי מותר. כי למה לא אמרת לו שלום קודם? לא בגלל שהוא לא נתן לך הלוואה. ועכשיו אתה לא אומר את שלום בגלל שהוא נתן לך הלוואה. זה עניין שמכיר ולא מכיר. אבל מה שדיבר מרן, דיבר מרן אחרת. דיבר מרן שמבחינת המכיר היה מכיר אתמול ומכיר היום באותה מידה. אין הבדל. אבל למה עכשיו הוא אומר לו שלום? לא בגלל שהוא מכיר. הוא מכיר אותו כבר אתמול. הוא אומר לו שלום בגלל ההלוואה. זה אסור. זה ריבית דברים.
ואסור להגיד לו שלום, ואסור להקדים לו שלום. דרך אגב, להקדים שלום אסור. להחזיר מותר. למה? כי זה כל האיסור להקדים, כשאתה מקדים, כאילו אני מביא, אני מקדים, אבל להחזיר שלום, אוי ואבוי למי שלא יחזיר שלום. מי שלא מחזיר שלום, כתוב עליו בגמרא, מה כתוב עליו? גזלת העני. אוי ואבוי לאדם שאומרים לו שלום ולא מחזיר שלום. הגמרא אומרת, מהי גזלת העני? מה, ראיתם פעם שאדם גוזל עני, אין מה לגזול ממנו. והגמרא קוראת לו זה גזלת העני. למה? שגזלת העני פירושה שאני אומר לך שלום ואתה לא מחזיר לו שלום, גנבת לו. מה גנבת? כסף? אין מה לגנוב לו. הוא לא שווה, אין לו אגורה, אין לו כלום, אין מה לגנוב. אבל אתה גונב לו את השלום. מה זאת אומרת גונב את השלום? הוא אמר לך שלום, חובתך להחזיר לו שלום, ואם אתה לא מחזיר לו שלום, גנבת אותו. ככה הגמרא מגדירה את זה. אז על זה לא דיברנו. אם המלווה מקדים ואומר לי שלום, בוודאי שאני צריך להחזיר לו. הנקודה היא להקדים ולומר לו שלום בגלל ההלוואה, זה אסור. זו ריבית דברים. אז עכשיו מובן. עכשיו אתה שואל, כל הזמן הוא שואל, מה עם הכרת הטוב? בסדר. עכשיו אני רוצה להגיד, הכרת הטוב לחוד וריבית לחוד. הכרת הטוב, תעשה לך, תגיד לו בלב. אתה יודע מה הכרת הטוב? תגיד לו אחרי שהחזרת לו את ההלוואה. זה מותר להגיד כמה שאתה רוצה. למה כל זמן שהכסף ביד הלווה, יש ריבית. החזיר לו את הכסף, אין ריבית. אני אביא דוגמה נוספת. אדם רוצה לתת מתנה כספית למלווה. המלווה נתן לו הלוואה ללא הריבית. צדיק. הוא לקח את ההלוואה וזה עזר לו כל כך והוא התעשר מזה עושר גדול. והוא מרגיש צורך לפצות אותו ולתת לו כסף. אסור. למה? כי זה ריבית. אז מה עושה? עושה. הוא נותן לו את ההלוואה, מחזיר לו את ההלוואה ביום, באופן מוחלט, בזה נגמרה ההלוואה. אחרי שבוע, הוא מתקשר אליו, הוא אומר לו, אתה זוכר שנתת לי כך וכך וכך, עזרת לי כל כך, אני רוצה להביע הכרת הטוב על זה שנתת לי את מה שנתת לי, אני נותן לך עכשיו מתנה כספית, כסף או שווה כסף. מותר לך תחילה. רב, לא חודש? לא. כמה ימים כתוב? זה לא ריבית מאוחרת? לא. לא התנה. לא התנה. מפורש בשולחן ערוך מותר. אבל למה מותר? בגלל שההלוואה כבר הוחזרה, וההלוואה לא ניתנה בשביל זה, עכשיו הוא לא נותן לו שום דבר. הלוואה, ריבית מאוחרת, מה זה? ריבית מאוחרת פירושו שהוא נותן לו מתנה, אבל בזמן ההלוואה הוא לא קצץ איתו. דיין, הוא אמר לו, הלוואה ללא ריבית. הוא הלך ובגלל שהוא מרגיש צורך להודות לו ולהכיר לו טובה, הוא נותן לו עכשיו מתנה על הכסף. מחזיר לו את הכסף עם תוספת. זו ריבית מאוחרת. למה מאוחרת? כי היא לא קוצצה, היא לא נקצצה בזמן נתינת הממון. בזמן נתינת הממון לא דיברו על זה. כדי לעבור בריבית מהתורה, צריך שזאת תהיה ריבית קצוצה. ריבית קצוצה פירושו שהוא נותן הלוואה ומתנה שהוא ייתן לו כך וכך. נוסף. בשביל ההלוואה. זה נקרא ריבית תוצאה. זו ריבית בזמן. בסדר? אז אני חוזר. אפשר לתת מתנה, אפשר להכיר טובה, אפשר הכל. לא בזמן שהכסף בידו. עכשיו נחזור לשאלה לגבי תודה רבה, וזה העיקר שאנחנו רוצים לדבר עכשיו. להגיד תודה רבה, כל כך דבר בסיסי, גם זה אתה רוצה להגיד לי שאסור? כן, מה אתה שואל? מותר. התשובה היא, זה מותר, מכמה סיבות. יש פה כמה סיבות. סיבה אחת, ברגע שמדובר במשפחה שנותנים גם ככה, ובלי קשר להלוואה, כן קשר להלוואה, הוא נותן לו, אז זה ודאי מותר. למשל, מרן כותב בשולחן ערוך, אני אביא לכם דוגמה, שאם היה נותן לו גם ככה. טוב. בסדר. חוץ מזה, פה הוא שלח אותו לקנות.
שלח אותו לקנות, הוא שליח שלא לקנות. אז הוא נותן לו עבור טרחה. אביא דוגמה, עוד מעט אני אדבר על העניין הזה של עסקים, קניות, קניות זה הדבר הכי חשוב. בקניות, יש ריבית בקניות. לא, לא, יש ריבית, לא חייב לו. למשל, אביא דוגמה. אם הכסף יעבד, אם הכסף יעבד, לא משנה, לא משנה מה, עוד יותר טוב, עוד יותר טוב שהוא לא נתן, הוא לא חייב לו, למה? אם הכסף יעבד, הוא לא חייב לשלם לו. לווה שהכסף נאבד, חייב לשלם לו. לווה חייב באונסים, נכון? זה הדין. אבל שומר חינם פטור. אז אני מגדיר אותו כמו שומר חינם, אולי שומר שכר, אבל לא יותר מזה. ודאי שהוא לא לווה. מסקנת התשובה של הרב, יש פה נידון גדול בפוסקים, האם מותר להגיד לו תודה או אסור להגיד תודה? מסקנת ההלכה של הרב, שהטוב ביותר, שאדם מקבל הלוואה, במקום להגיד לו תודה, להגיד לו תזכה למצוות. למה? מה יותר טוב תזכה למצוות? תזכה למצוות, יש כלל, מצוות לאו ליהנות ניתנו. אני אומר לך, תזכה למצוות, אני מברך אותך שתזכה למצוות, אין הנאה במצוות. מצוות זה מצוות, זה רוחניות. אין בזה איסור. למשל, אם אני מלמד אותו תורה, אם אני מלמד אותו תורה, זה לא ריבית. למה? לימוד תורה. זה מצווה. כתוב בהלכה גם, שגם באיסור הנאה. לכן, כשאני אומר, הרב אמר פתרון פשוט. מי שלוקח הלוואה מחברו ורוצה להביע תודה, לא ישתמש במילה תודה רבה. יגיד, תזכה למצוות. יחד עם זאת, אני רוצה לחזור ולומר. הפוסקים בדורנו אומרים, וזה משפט חשוב שאני רוצה להגיד, שכיוון שהיום נוהגים לומר תודה על כל פסיק ופסיק כמעט, כמעט, כן? מי שנוהג, מי שלא נוהג, אפילו כשהוא לוקח הלוואה, לא אומר תודה. כן. מי שנוהג, מי שהתחנך, אתם מכירים את ההוא שאמר, שהגיע עולה חדש לארץ, אז הוא אמר, אני לא יודע עברית, אבל אני מכיר כמה מילים, בבקשה ותודה. אמר לו, הבנים שלי 20 שנה בארץ ולא מכירים את המילים האלה. לא תודה ולא בבקשה. טוב. בקיצור, אם האדם הזה, אם האדם הזה, היום בזמננו, שכל אדם אומר תודה. מה, סתם, זה לא מי יודע מה להגיע, להביע איזה הכרת הטוב גדולה. זה מין מילה כזו שאומרים אותה, אפילו כשנפטרים, אחד מהשני בשיחה, אז אומרים תודה. אז מצד הדין אפשר להקל. הרב עליו השלום כותב בספרו הליכות עולם חלק ח' שהטוב ביותר שאדם מקבל הלוואה לומר תזכה למצוות. וזה פתרנו את הבעיה. עוד דבר, אם המלווה, אני הלוויתי למישהו, הוא אומר לי תודה רבה, תודה רבה, תודה, תודה. אני מלווה, מה אני אגיד לו? תסתום את הפה, אל תגיד, מה? אז אומר הרב, יש פתרון, אני מקבל ממנו עכשיו תודה, זה ריבית דברים. ריבית דברים. והוא לא מבין, בן אדם לא מבין. מה שאני אגיד לו, יסתבך. אז יש פתרון. מה? הוא אמר לך תודה? תגיד לו. כל מה שאתה אומר לי תודה, אני מודה לך יותר. למה? אתה זיכית אותי לעשות מצווה, להלוות, לעשות חסד. אתה מבין? שינינו את הפאזה. במקום שאני אהיה המקבל תודה, לא, הוא מקבל תודה. ואז בכזה מקרה, זה לא נקרא שאני נהניתי ממנו, הפוך. אמרתי לו בחזרה, אז הורדתי את הריבית, גם לו וגם לי. זה רעיון. ואז בכזה מקרה, קודם כל אז אני חוזר. הלווה לא יגיד, אלא יגיד תזכה למצוות. אם אתה מלווה, ויש מישהו שלא ידע הלכות, ולא היה בשיעור, והוא מרבה לומר תודה, אתה תימנע מאיסור קבלת דברים של ריבית, ריבית דברים, על ידי שאתה תענה לו בחזרה את מה שאמרתי. כמו שאתם מכירים. יהודי צדיק שעושה חסד, מרגיש שעושים איתו חסד. למה? כל ביאת האדם לעולם הזה זה בשביל חסד. אז אם יש לי פרטנר שאני עושה איתו חסד, זה רווח בשבילי. אני מרוויח מזה. אז ממילא, אז כשאני אומר לך את זה, אז כאילו, אין ריבית דברים. אתה אומר לי תודה, אני אומר לך תודה. טוב. הרמ"א כתב בסימן קע"ב, מותר ללוות בריבית לצורך מצווה.
כל הפוסקים אומרים, מה זה מותר ללוות בריבית לצורך מצווה? מדובר בריבית דרבנן, לא ריבית מהתורה. יש כמה וכמה סוגים של ריבית דרבנן. יש ריבית דאורייתא, יש ריבית דרבנן. ריבית דאורייתא זה כמו שאמרנו קודם, ריבית קצוצה שקובעים בתחילת ההלוואה כך וכך אחוזים. ריבית דרבנן היא, אביא דוגמה. אם למשל אני נותן למישהו, הלוואה, אני אומר לו ככה. הוא הולך להשקיע את הכסף, אני מסכם איתו כך. שאם הוא יפסיד, אני אקבל, אני סופג 20% מההפסד. אבל אם הוא ירוויח, אני אקבל 50% מהרווח. מבינים את המקרה? מקרה רגיל שאני עושה עסקה עם מישהו, אם אני עושה עסקה עם מישהו, איך זה עובד? הוא עובד, ואני משקיע, אז עשינו חצי חצי. מה זה חצי חצי? אם נרוויח, חצי ברווחים. אם נפסיד, חצי בהפסדים. זה שותפות, לא? מה זה שותפות? שותפות, חצי בהפסדים. אז אני, אתה מביא את העבודה ואת הרעיונות, אני מביא את הכסף. מי עובד? אתה עובד. מי היזם? אתה יזם. מה, אני עושה נותן כסף. אז אנחנו שותפים. מה קורה בשותפות? כשהעסק מרוויח, חצי חצי. כשהעסק מפסיד, חצי חצי. בכזה מקרה, זה לא ריבית. זה לא ריבית בכלל. זה נקרא עסק. אם אני נותן לאדם כסף, ואני מלווה לו בשביל עסק, ואני קובע איתו שאני אקבל חצי מהרווחים או חצי מההפסדים, זה לא ריבית. למה זה לא ריבית? שזה השקעה. זה פשוט השקעה, מותר לי להשקיע. מתי זה נקרא ריבית? כאשר אני לא נוטל בהפסדים שום סיכון. ההפסדים עליו, כמו הלוואה. מה זה הלוואה? אם הוא מפסיד, הוא הפסיד. גם במקרה שהוא מפסיד, הוא חייב להביא לי את הרווח שלי. גם להחזיר את הקרן, גם להביא לי את מה שהוא התחייב. אז כדי להגדיר ריבית מהתורה, צריך שיהיה, אין שום נטילת סיכון על ההפסד. שנייה אחת, רגע, אני אענה, אחר כך נשמע שאלות. אני קודם כאן. מתי זה לא ריבית? כאשר הם חלוקים בהפסד וברווח. מתי זה ריבית דרבנן? כשיש הפרש בין הרווח לבין ההפסד. ברווח אני לוקח חצי חצי, אבל בהפסד רק 20%, רק 10%. הוא אומר, תשמע, אם אתה תפסיד, רוב ההפסד עליך. אני השקעתי את הכסף, אני רוצה את רוב הכסף, אני מוכן לספוג 10%, 20%. אבל ברווח אני אספוג 50%. זה נקרא ריבית דרבנן. אבל אתם מבינים למה זה ריבית? ריבית מהתורה זה בכלל לא לספוג הפסדים. מותר לך תחילה כשהוא סופג את ההפסדים חצי חצי. באמצע דרבנן, שהוא סופג מהפסדים פחות מחצי. זה נקרא ריבית דרבנן. עוד מעט אני אסביר איך עובד היתר עסקה, ואז תבינו יותר טוב. אז זה ריבית דרבנן. אז הבנו מה זה ריבית דרבנן. כתוב בגמרא, האדם שצריך צורכי שבת ואין לו עכשיו מי ללוות, ורק בריבית, מותר לו ללוות בריבית דרבנן. כך כתוב בהלכה. תלמוד תורה שאין להם מי ללוות, מותר להם ללוות בריבית דרבנן. כולל אברכים שרוצים להחזיק את האברכים ואין להם עכשיו כסף, מותר להם ללוות בריבית דרבנן, לצורך תלמוד תורה. וכן על זה הדרך. כל דבר שהוא צורך מצווה, מותר ללוות בריבית דרבנן. ריבית דאורייתא אסור, ריבית דרבנן מותר. כן, בבקשה. מה זאת אומרת? ברגע שהוא מחזיר לו את הקרן, זה נקרא שהוא לא נוטל את ההפסדים. תודה רבה. הוא המלווה משקיע בו, נגיד, 50,000. נו. עכשיו הוא הפסיד. עכשיו הוא צריך להחזיר לו את ה-50,000. הוא עשה הלוואות, חברים, בסוף הוא החזיר לו 50,000 בלי אקסטרה. בוודאי. זה נקרא שזה ריבית גמורה. מה השאלה? אתה שואל אותי... בסדר, אז עכשיו אין ריבית, כי הוא לא נותן לו יותר, אני צודק. אבל אם הוא היה מרוויח והיה נותן לו ריבית, זה היה ריבית מדאורייתא. עכשיו, כשהוא לא נותן לו יותר, זה לא ריבית בכלל.
אבל עצם העובדה שהוא הלווה לו ואמר לו שאם היא ירוויח הוא חייב לתת לו, יש פה נתינה בריבית. בפועל שהוא מחזיר לו רק את הקרן, אין ריבית, הוא נתן לו את הקרן. אבל אם הוא ישן השקל אחד יותר, זה ריבית גמורה, ריבית מהתורה. שכר טרחה שלו זה... שכר טרחה שלו זה האופציה הזו, שאם הוא ירוויח יקבל 50%, תודה רבה. רגע, אני רוצה להבין. הוא עבד, הוא משקיע עבודה. אני משקיע כסף, מה? בעסקים זה לא פחות מעבודה. מה זאת אומרת? בוא נעזוב רגע הלוואות. דבר על השקעה. המושג של השקעה. אחד נותן עבודה, אחד נותן כסף, פחות או יותר זה חצי חצי. בדרך כלל כסף זה יותר מחצי מההשקעה. הרבה יותר. אבל נגיד שהוא גם יזם. אם הוא יזם, יש לו רעיונות, מביא חברים, מביא פרויקטים, דברים כאלה, אז נעשה את זה חצי חצי. אני נותן את הכסף, אתה מביא את הפרויקטים, אז נגיד שאנחנו שווים חצי חצי. ואז אם יש הפסד, ודאי שהוא צריך להפסיד חצי. מה? מה, רק לקחת את הכסף שלי לבזבז ולעשות שטויות, כמו כל הראשי עיריות וראשי מועצות בארץ, שהם יכולים לבזבז כסף, אחר כך יגידו, אין לנו כסף, תביאו לי ממשרד הפנים, משרד הפנים. אתה מכיר את הבדיחה הזאת? טוב, העיקר שהם משוויצים אחר כך שהם עשו כל מיני דברים בעיר, שיבחרו בהם, on the house, על חשבון בעל הבית. טוב, העיקר זה להיות עם, כן, נו. זה לא מה? אם זה לא 50-50, אלא 30-30, אבל בלי פרש בין הרווח להצל. זה 30-70, אבל אותו דבר גם ברווח, גם ברווח, גם ברווח, גם ברווח. זה מותר. בדיוק. לא, הוא צודק. אם הסיכום הוא לא חצי-חצי, אם הסיכום הוא 30-70, לגגון, שהוא יש לו רעיונות גדולים, וזה שווה, הרעיונות שלו שווים 70% מהרווח. בסדר? אין בעיה. תקבל 70% מהרווח, אבל יחד עם זה שאתה מקבל 70% מהרווח, תיקח 70% מההפסד, אם תהיה הפסד. אין חוכמה, צריך שההפסד והרווח יהיו שווים. ברגע שההפסד והרווח שווים, אז יש פה השקעה, אין פה הלוואה. פשוט מאוד. התורה אמרה ריבית כשיש פה הלוואה. עכשיו אני אסביר לפי זה איך עובד היתר עסקה. הרי באו פוסקים, התחילו להגיד, אנחנו רוצים להלוות בריבית, אין ברירה, אנשים רוצים להלוות בריבית, כי הכסף יורד, ערך הכסף נשחק, רוצים למצוא פתרון הלכתי לריבית, איך נעשה? אז בוא נעשה עסקה, מה זה עסקה? שאני נותן לך את ההלוואה, נגיד הבנק נותן את ההלוואה, על דעת שאתה פותח בזה עסק. כן, אבל הבנק לא מוכן לספוג הפסדים, תודה רבה. אם הבנק יגיד שאם הוא יפסיד בעסק, אז גם הבנק מפסיד, אז זה מותר. אבל הבנק שמלווה לא רוצה לספוג הפסדים. הוא אומר, אם אתה מפסיד, ההפסד שלך. איך אנחנו עושים שההפסד יישאר של הלווה, ויחד מזה זה יהיה עסק? איך? אז התשובה היא ככה. כותבים בשטר שזה באמת חצי-חצי, גם בהפסדים. כלומר, הבנק שנותן לי הלוואה, קבע, סופג הפסדים. כן. אם אני אפסיד, חלילה, אז גם הבנק יפסיד. אבל הבנק עשה עוד תנאי. מה התנאי? כתוב שאתה צריך להוכיח לבנק שהיו לך הפסדים. וכדי להוכיח לבנק שהיו לך הפסדים, הדבר היחיד שאתה יכול להוכיח אותו כדי לקבל כסף על ההפסדים הוא להישבע בנקיטת חפץ בספר תורה בפני בית דין. כן? שבע. ורק אם אתה נשבע, יש לך זכות לקבל את הכסף. עכשיו היום, בתי הדינים בעולם כבר 200-300 שנה קבעו שאין שבועה בממון. לא נשבעים בנקיטת חפץ. אז בעצם הוא כותב תנאי שאי אפשר ליישם אותו. הוא כותב תנאי שכדי לתבוע את הבנק על הפסדים, הוא צריך להוכיח את ההפסדים בשבועה בנקיטת חפץ. אז מילא בפועל הוא לא יוכל לתבוע. למה הוא לא יוכל לתבוע? כי הוא אמר שהוא יכול לתבוע רק בשבועה. בפועל שבועה לא נשבעים. יש כלל בתלמוד, מתוך שאינו יכול להישבע, משלם, זה כלל בגמרא, מסכת בבא מציע. הוא קבע שהוא חייב לשבע. אז הוא לא יכול לשבע, אז הוא משלם. אז עכשיו, למה עכשיו הוא לא
הבנק לא סופג הפסדים. כי הבנק טוען, יש לך הפסדים, תשבע. אתה לא יכול להישבע, אז אני לא מאמין לך שיש לך הפסדים. אחר כך הם כותבים עוד סעיף. וכדי לצאת ידי חובת כל העסקה, אנחנו מסכימים בזאת, שהוא ייתן לבנק את המינימום המקובל היום, 5% לשנה. בשביל עסק. 5% זה עסק. הפסדים? התשובה היא גם בהפסדים בבנק מפסיד. רק יש נאי, צריך להישבע. זה היה הפטנט. זה הפטנט. עכשיו, מה החיסרון בפטנט הזה? יש כמה חיסרונות. חיסרון ראשון, מה קורה אם למשל אדם קנה, לקח הלוואה מהבנק, ובבנק עצמו הוא השקיע במניות. יש לו תיק בבנק. והמניות הפסידו הרבה כסף. לקח 100,000 שקל, קנה מניות, עכשיו יש לו רק 50,000. הוא אמר לבנק, הבנק אמר לו בשטר, ביתר עסקה, שזה הכסף שהוא קיבל הלוואה, זה עסק. והבנק צריך לספוג 25,000 מההפסד. רק התנאי שהוא יישבע. כן? למה הוא צריך להישבע? כדי להוכיח שהיה לו הפסדים. הוא לא צריך להוכיח שהיה לו הפסדים. הבנק רואה בתיק, כתוב בתיק, בפורש, היה לו הפסדים. אז בכזה מקרה לא צריך אפילו להוכיח, זה לא הפסד שהוא פתח איזה קיוסק ביבנה, שהוא צריך להוכיח. או שהוא פתח איזה עסק לקליעה למטרה של אקדחים. לא, סתם, פתח, הוא עשה עסקים של, עשה עסקים של בנקים, שזה דבר שקוף, כולם רואים את זה. אז פה מה יהיה? קושייה? זה קושייה חזקה. קושייה שנייה שיש על היתר עסקה. מלבד הטענה הזו שזה הרמה וכל מיני דברים, יש פה הרמה קצת, ברור. קושייה העיקרית היא שאתה צריך לקחת את הכסף ולעשות בו עסק אמיתי. דהיינו, תפתח חנות, תקנה מניות, תקנה דירה. מה אתה עושה בכסף של האוברדרפט? משתמש לצריכה שוטפת. כשאתה משתמש לצריכה שוטפת זה נקרא עסק? איזה רווח יש לך מזה שקנית אתמול לשבת אוכל? יש לך איזה רווחים מזה? כל הרעיון, לא, כל הרעיון, עוד הפעם, כל הרעיון שאני משלם ריבית לבנק, זה בגלל שאני לא משלם להם ריבית על הכסף ששוכב אצלי. אני נותן להם אחוזים מהרווח שהכסף עשה. כשעשיתי עסק, הכסף עשה רווח, אז אני נותן לבנק רווחים. הכסף לא עשה שום רווח, לא עשיתי בזה אפילו עסקה, לא השקעתי. מה עשיתי בכסף? קניתי, שילמתי לחוב שלי במכולת. קניתי מוצרי אכילה, מוצרי שתייה, מוצרי בית וכדומה. זאת טענה חזקה מאוד. ולכן הרב בן ציון כותב בספר אור לציון, שאין היתר לקחת מבנק הלוואה, דהיינו אוברדרפט בריבית של היתר עסקה, אם אדם לא משתמש בזה לעסק אמיתי. אני חוזר ואומר, אדם שלוקח משכנתה זה עסק אמיתי. כי דירה זה עסק. אבל אם אדם רק קונה צריכה שוטפת, איזה עסק יש פה? לכן הרב בן ציון טוען שאין להתיר לקחת מהבנק הלוואה כאשר מדובר בצריכה שוטפת. הרב עונה לו, תשובה יפה מאוד. צריך לדעת שבשביל לעבור באיסור ריבית, כתוב שיהיה אדם מלווה ואדם לווה. שני בני אדם, לווה ומלווה. ווח בפסוק, לא תיקח מאיתו נשך ותרבית, וחי אחיך עמך. אחיך, זה בן אדם. אתם מכירים את הפרסומת שאומרים שאם יש בן אדם בבנק או לא בן אדם בבנק? שזה פרסום. היום בנק זה לא בן אדם. אבל זה נכון. בנק זה לא בן אדם. מה זה בנק? בוא נעשה סדר. מה זה בנק? בנק זה אדם, אדם שיש לו, אדם שנגיד גברת הריסון, יש לה בנק, כן? פועלים. כן? עכשיו היא רוצה עכשיו להוציא מהקופה של הבנק, לקחת, עכשיו היא רוצה לקנות יחטה ב-300 מיליון יורו. רוצה לקנות יחטה, היא לא יכולה להוציא מהבנק כסף. היא צריכה החלטת מנהלים ועוד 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 ועוד, דירקטורים להחליט למה היא לוקחת את הכסף. אפילו שזו השקעה ראשונית שלה. והסיבה היא פשוטה מאוד. כי אם חס וחלילה, חס וחלילה, חס וחלילה, שלא יקום ולא יהיה, בנק יפשוט רגל, הלכה היא, וגם החוק, כל הנושים שהם השקיעו כסף בבנק, יכולים לקחת מהקופה של הבנק בלבד. הם לא יכולים לבוא לגברת הריסון, להגיד לה, גברת, יש לך 20-30 מיליארד בבנקים בשוויץ, תביא לנו את החוב. אין דבר כזה. הבנק נותן ממה שהוא יש לו. אין לו, אין לו.
זה החוק. כל חברה בעברה. בדיוק, זה החוק. זאת אומרת שהבנק הוא ישות בפני עצמה. אני אביא דוגמה נוספת. אביא דוגמה. מה הדין? אדם שתרם קרן ליתומים. תרם קרן. למשל, יש מוסד שנקרא בירושלים מוסד דיסקין, בכניסה לירושלים, שפתח אותו המעריל דיסקין, על שמו זה נקרא, הוא אסף כסף בארצות הגולה, היו בירושלים הרבה משפחות מצוקה, והוא בנה להם את הבניין, ואמר, הבניין הזה זה הקרן, שמהקרן הזה עושים כסף להחזיק את היתומים של ירושלים. זה היה התנאי שלו, רק ירושלים. בקיצור, ויש יהודי שנקרא הרב שמנהל את הקרן הזו, והוא מחלק כסף ליתומים מהבניין של הקרן. את הקרן הזאת אי אפשר למכור לעולם. את הקרן הזו אי אפשר למכור לעולם. אז יש דבר כזה שנקרא קרן, שאני עושה קרן, מהקרן הזו, מהרווחים, נותנים כסף צדקה. מה הדין אם לקחתי, אם עכשיו אני לווה הלוואה מהקרן? אז הוא אומר, זה לא נקרא וחי אחיך עמך. כי הקרן הזו לא שייכת לאף אחד. מי הבעלים על הקרן? ההקדש. מוסד. זה לא בן אדם. אין פה בן אדם. כמובן אסור לגנוב. מי שגונב, הוא נקרא גונב מהקדש. זה אבון חמור. בשביל לגנוב לא צריך לגנוב מאדם. מספיק שאתה גונב מישות שאינה שלך. אבל בשביל ריבית, כדי לעבור בריבית צריך בין אדם לבין אדם. אם זה גוף, בעל ממון, אבל זה לא אדם, זה לא מוגדר כריבית. כי כתוב בפסוק, וחי אחיך עמך. אז אם כך, הגאון הרב משה פיינשטיין בכלל רוצה להגיד שאין בכלל איסור ריבית בהלוואה מבנקים. למה? זה לא בן אדם. אבל כל הפוסקים חלקו עליו, אמרו, לא, הגזמת. לבוא ולומר שאין בכלל ריבית זה מוגזם, אבל ריבית מדרבנן יש. כלומר, זה לא ריבית מהתורה, זה ריבית מדרבנן. אומר הרב, אם אתה לוקח הלוואה מהבנק, זה רק ריבית מדרבנן, אז שפיר אפשר להסתפק ביתר עסקה. אפילו שהיתר עסקה יש לו פקפוקים, ולמה יש בו פקפוקים? בגלל שזה לא עסק וכן עסק, כל הטענות האלה. אבל כיוון שכל הריבית זה ריבית מדרבנן, מועיל יתר עסקה. ולכן מותר היום לקחת הלוואה מבנק לצריכה שוטפת. כך פסק הרב בספרו הליכות עולם חלק ח' נגד הרב בן ציון, שהרב בן ציון בספרו כתב בפורש שאסור לקחת הלוואה מהבנק לצורך צריכה שוטפת. פה הרב דוחה ואומר שאפשר להקל בגלל שזה לא יד אדם. ואני חוזר, אבל אם אדם לוקח הלוואה מחברו, מה שמצוי, שאדם לוקח מחברו הלוואה והוא רוצה לעשות איתו יותר עסקה, כמובן בשביל יותר עסקה צריך שיהיה ריבית שפויה. אם אדם לוקח ריבית רצחנית, יותר עסקה לא מועיל, זה איסור גמור. אבל אני מדבר, ריבית שפויה, ריבית שפויה, 12 עד 15 אחוז בשנה, לא יותר. יותר מזה, זה גזל ושוד. מה? אני יודע בדיוק כמה הבנק נותן, ועדיין אני אומר שעד 15 אחוז זה בהחלט ריבית שפויה. קודם כל אני רוצה להגיד לך שיש לריבית היום בבנקים בכרטיסי אשראי מגיע ל-15%. וזה ריבית בכרטיסי אשראי, זה מצוי. אני לא מדבר על משכנתא. משכנתא זה ריבית נמוכה. בריבית, באדם שלוקח אוברדרפט בבנק, שהוא חורג מה שנתנו לו, הוא מגיע ל-13-14% בשנה. אז אני אומר, עד 15 הפוסקים אומרים שמותר להלוות. אז עכשיו, אם אדם יש לו כסף, הוא רוצה להלוות לחברו, חברו נגיד מסורב בבנקים, הוא לוקח סיכון. אדם שמסורב בבנקים, לא צריך להגיד לכם שיש סיכון להלוות לו, נכון? יש פה סיכון. אז הוא לוקח את הסיכון, הוא אומר, אני אלווה, אבל בתנאי שתעשה לי יותר עסקה על 15% בשנה. והוא כותב את היותר עסקה. פה צריך לבדוק שהוא לוקח את הכסף ומשקיע בעסק. דיין, הוא קונה דירה. או פותח מקולת. או פותח עסק, כלשהו, מוכר, לא מוכר. עסק, העיקר. שהוא מתעסק בעסק הזה, והעסק הזה מטרתו להרוויח. ואז אפילו אם הפסיד, אנחנו משתמשים בפטנט של היתר עסקה, שגם כשהוא הפסיד, הוא ישלם לו את מה שהוא התחייב, בגלל שהוא התחייב להישבע בשבועה, והיום לא נשבעים בין כיתת חפץ. אבל אני חוזר. אבל אם הוא לא משתמש בזה לעסק, אלא משתמש בזה לפירון חובות, או משתמש בזה
לסילוק חובות במקולת, בהקפה ודברים אחרים, איסור גמור. לא מועיל היתר עסקה. זה אני רוצה להגיד לכולם. היתר עסקה לא מועיל בין אדם לחברו, בין שני בני אדם, אלא אם כן זה עסק אמיתי. חתונה זה לא עסק, סליחה, חתונה זה לא עסק. טוב, קודם כל היום הדולר רק מרוויחים שמפסידים. מי שהצמיד לדולר או ליורו בחמש שנים האחרונות, הלווים הרוויחו והמלווים הפסידו, כן. טוב, זה עוד דבר, אני אדבר על זה, בלי נדר נדבר על זה בשיעור הבא, בלי נדר, תזכיר לי את זה. זה קשור לשאלה, שאה בשאה. יש לנו שאלה, אם אדם מלווה לחברו שאה בשאה. דהיינו, הלוויתי לך ביצים, אתה מחזיר לי ביצים. הלוויתי לך תפוחי אדמה, אתה מחזיר תפוחי אדמה. פה יש ריבית רבנן, שאסור להחזיר יותר בגלל ריבית רבנן, וזה אנחנו נדבר. כן, מה אתה שואל? מה אתה שואל? אדם אומר עסק, גם עסק או מכונית עכשיו, גם פה עסק. מה אתה אומר? טוב, התשובה היא, מה המטרה של המכונית החדשה? אם הוא עושה בזה שליחויות, אז זה עסק. אם הוא עובד במזגנים והוא מוביל את המזגנים במכונית, זה עסק. אבל אם הוא לקח את המכונית בשביל לעשות דברים פרטיים לביתו או למשפחתו, זה לא עסק. תלוי מאוד, בדיוק ככה, כן? כמו שאתה הולך היום למס הכנסה ומצהיר על רכב מסחרי ואתה מקבל זיכוי, זה בגלל שזה רכב שמיועד לעסק. כל אחד יודע מה זה עסק. גם בדיני תורה, כדי שהיתר עסקה יהיה תקף, צריך שזה יהיה עסק אמיתי ולא פיקציה. כן, אבל תקשיב, אבל זה לא ככה מודדים עסק. עסק מודדים, תקשיב, עסק מודדים שהוא עתיד להרוויח, שיש סיכוי שהוא ירוויח, זה הכוונה בעסק. הרי עוד הפעם, תקשיב, אתה לא הבנת את הפרינציפ, מחילה מכבודך. לא, אני אסביר עוד פעם. אני אסביר למה עסק מותר. עסק, יש לו סיכוי גדול להרוויח, ועוד דבר, אותו אחד שעושה עסק בכלל לא חושב על הפסד, רק להרוויח. אז כשאני בא ונותן כסף, אתה נותן את היוזמה ואת הכישרון ואת העבודה, ואני בא ונותן את הכסף, אז יש פה שותפות בעסק. אבל זה בתנאי שאתה עושה דבר שמניב רווחים, או שיש סיכוי שיניב רווחים. אדם שקונה 150 אלף שקל מכונית לתענוג, יש סיכוי שזה יניב לו רווחים? באמת? מה יש פה? אבל אדם שקונה 150 אלף שקל רכב בשביל להוביל מזגנים, אז ודאי שזה יוביל לו רווחים, כן? כי על ידי זה הוא מצליח להרכיב מזגנים, והוא מוביל את הרכב, והוא מוביל את הסחורה, אז זה חלק מהעסק, פשוט. אז הכל תלוי מה התכלית של הקנייה הזו. זה ברור, ככה מודדים. ולפי זה אתה יודע אם זה עסק או לא עסק. אני רציתי להגיד, מה שהבאתי לך קודם בשם הרב בן ציון, שהוא בכלל הרס את כל לקיחת האוברדרפט של הבנקים, שאפילו יותר עסקה לא מועיל. אבל פה יש לנו את הלימוד זכות של הרב, עליו השלום, שלימד זכות שאפשר להקד בבנקים. אבל גם הרב יודע שאסור בשום פנים ואופן לסמוך על היתר עסקה בלקיחה מאדם לאדם אם הוא לא משקיע בעסק אמיתי. כן, מה אתה שואל? אם האדם עובד יותר ממה שהריבית שהוא נגיד קבע לבנקים, אז גם אותו דבר שלו ביתר עסקה הוא אז גם שם הם כותבים ככה. אז גם ככה הם כותבים ככה. ולגבי הרווח, כדי שהבנק יצטרך לגבות, יש לי, תודה, זה בסדר, תודה. כדי שהבנק יצטרך לגבות 50% מהרווחים, גם הבנק צריך להישבע. ואם לא יישבו, נשאיר את זה על המינימום של 5% בשנה. הם חייבים שבוע לשני הצדדים. ואז אומרים, אם לא נשבעים, מה נשארנו? 5% לשנה. זהו. אז בעצם יש עסק. ובגלל עסק צריך לשלם. וגם כשהוא הפסיד, בעצם ההפסד הוא לבנק. אלא שהבנק כיסה את עצמו בזה שהוא צריך להישבע, והוא לא יכול להישבע, לכן קבענו איזה כיסוי מינימלי של 5% בשנה. זהו, מאוד פשוט. ריבית מינימלית שהם שרים כרווח אם אף אחד מהם לא יישבע. כן. כן, בדיוק. הגדרת טוב. שנייה אחת, רגע, אני מה, קודם כל שיבינו את השיעור, כן. זה בהחלט נקרא עסק. מסכים איתך. אני יכול להסכים.
אני יכול להסכים. למשל, מישהו אמר לי, היה מתווך. תשמעו, שבוע שעבר היה לי שאלה בבית הוראה. שם, אני אמרתי, אני אומר הלכה יומית עכשיו, יש לי מישהו שמעביר את ההלכה יומית לכל העוקבים, אז אמרתי את ההלכה הזו בהלכה יומית, התקשר אליי מישהו, וואי, היה עמום. למה? הוא מתווך. מתווך, זה עבודה כזאת לא מוגדרת. יכול להיות שלושה חודשים מת, אין הכנסה, יכול להיות חודש אחד, עושר גדול. שלושה עסקים בדירות גדולות, יכול להחזיק אותו לשנתיים. טוב, היה לו שלושה חודשים מתים כאלה. מביא אנשים, מביא כלום, לא הולך. לא, ויש לו חובות, יש לו צריכה שוטפת. אז לא היה לו ברירה, הבנק לא נתן לו, אז הוא לקח מאדם פרטי. לקח מאדם פרטי בשביל לחיות. אז הוא אומר לי, ועשיתי יותר עסקה. אז הוא אומר לי, תראה, כשאני עכשיו מממן לי את האוכל, זה בעצם עוזר לי בעסקים, כי אם אני לא יוכל, אני לא יוכל לעבוד. אז נכון שבעוד שלושה חודשים היה לי עסק גדול שכיסה את הכל, אבל גם האוכל זה חלק מהעסק. אמרתי לו, אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. במקרה כמו שלך אני מסכים. אבל לא במקרה שאדם קונה מכונית בשביל לטייל. אתם מבינים את ההבדל? אני מסכים, בהחלט. הסברה הזאת של המתווך היא סברה יפה כדי להסביר שיכול להיות מצב שגם צריכה שוטפת יכול לשמש כעסק. כמו אחד כזה שיש לו סוג עסק כזה שלפעמים עולה, לפעמים מצליח, לפעמים לא, כמו שהסברנו. אבל אדם שהוא שכיר, זה לא מתאים. אלא אם כן הוא מציג את זה בצורה כזו. שהוא בלי הרכב לא היה הולך לעבוד. אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אתה אומר שלא היה הרמה. אלא באמת, נגיד כמו שהוא היה עובד, הוא היה עובד בבית שמש. ובסלטים, אתה זוכר? היה עובד בבית שמש. אז הוא, בלי רכב, הוא לא היה מגיע לבית שמש, איך הוא יעבוד? אז זה באמת דוגמה, אבל אחד, יש לפעמים אומר, לא, אני הייתי נוסע לעבודה, רק הרכב עוזר לי, הרכב עוזר לי. טוב, כן, בבקשה, מה אתה שואל? אני לא דיברתי על זה. נכון, קשה. למה? טוב. זה גרמה של דאורייתא. זה גרמה של דאורייתא, וקשה להתיר גרמה של דאורייתא בשביל שבת חתן. מה אני אגיד? קשה, קשה. טוב. תזכיר לי עוד, תזכיר לי. שהגיע באיחור לתפילת ערבית, והצטרף לתפילה ל-18 עם הקהל. תגיד קריאת שמע לפני. הוא אומר שהרב אברהם, הרב אברהם, נכון? הוא אמר בשם הרב אברהם איזה טענה. שבוע שעבר אני אמרתי בשיעור, שדעת מרן השולחן ערוך, שמי שמגיע לתפילת ערבית באיחור, נהיינו מגיע עכשיו לשומר את עמו ישראל לעד אמן, אז הוא לא יגיד קריאת שמע וברכות, אלא יתחיל מיד 18 עם הציבור. אז הוא מביא בשם הרב אברהם טענה. שהרב אברהם אומר, טוב, תפילה בציבור זה דבר חשוב, אבל מה עם קריאת שמע שזה דאורייתא? צריך להגיד עם קריאת שמע דאורייתא. ואז לכן הוא מאיר הערה שקודם כל יקרא קריאת שמע, שזה דאורייתא, ואחר כך יתפלל 18. זה הטענה בשם הרב אברהם. אבל לכאורה יש מקום לטעון ככה, שאם הוא יקרא קריאת שמע, אז הוא יאריך בתפילה, הוא יפסיד אמן יש מרבה, קודם כל יפסיד אמן יש מרבה. ומרן כותב בשולחן ערוך בפורש, שאם אדם מגיע באיחור לתפילת ערבית, אסור לו להתחיל 18 באמצע שאין ממצאים ברך עלינו. למה? כי אם הוא מתחיל עכשיו 18 כשהם מברך עלינו, הוא יפסיד, קדיש תתקבל. עדיף לשמוע אמן יש מרבה, מאשר להגיד תפילה בציבור, כלל. אז לכן, קצת קשה לי לקבל את זה, כי אם באמת יגיד קריאת שמע, הוא יפסיד אמן יש מרבה. אז אבל מצווה מדאור. כן, אבל מצווה מ... אבל הרעיון הוא שיגיד רק פסוק ראשון. והוא יוצא ידי חובה, והוא יוצא ידי חובה. טוב, שנייה, אני מנסה לנתח את הדברים. אז הוא בעצם אומר, רב אברהם מפצל את הקריאת שמע לשניים. נו, לא יודע, צריך קצת לעיין בזה. אני לא דוחה את זה, אני רוצה לחשוב על זה. כן, בבקשה. כן. עוד פעם תחזור? נו נו. מה
אז אני אגיד לך משהו. זה מאוד מאוד תלוי איזה בן תורה ומה עובר לו בראש. יש כאלה שגם למד בישיבה והכל, והוא היום נהיה להכעיס, והכל אצלו בגלל תסביכים עם ההורים, וזה חלק מהתסביכים שלו הנפשיים, וזה בכלל לא גדר מומר. זה גדר סיבוכים נפשיים. וחלק מהסיבוכים הנפשיים שלו יוצא בצורה כזו נגד הדת. ואני ראיתי הרבה בחורים כאלה. יש כאלה שזה באמת נובע ממחשבה קרה של אפיקורסות. מעט מאוד, מעט מאוד. לא מצוי. מותר להגיד משהו, זה גם הבדל בין אשכנזים וספרדים. ספרדים הם יותר קלים בזה. לא תראה ספרדים מומר. אשכנזים, טוב, לא רוצה להגיד, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל יש בזה משהו. טוב, רבי חנניה בן הקשה אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.